פרק ב'. ויהי בחודש ניסן שנת 20 לארתחשסט המלך יין לפניו, ואשא את היין ואתנה למלך, ולא הייתי רע לפניו. ויאמר לי המלך, מדוע פניך רעים ואתה אינך חולה? אין זה כי אם רוע לב. ואירא הרבה מאוד, ואומר למלך, המלך לעולם יחיה, מדוע לא ירעו פני, אשר העיר בית קברות אבותי חרבה, ושעריה הוקלו באש? ויאמר לי המלך, על מה זה אתה מבקש? ואתפלל אל אלוהי השמיים, ואומר למלך, אם על המלך טוב, ואם ייטב עבדך לפניך, אשר תשלחני אל יהודה, אל עיר קברות אבותי ואבננה. ויאמר לי המלך, והשגל יושבת אצלו, עד מתי יהיה מהלכך, ומתי תשוב? וייטב לפני המלך, וישלחני, ואתנה לו זמן, ואומר למלך, אם על המלך טוב, איגרות ייתנו לי על פחבות עבר הנהר, אשר יעבירוני עד אשר אבוא אל יהודה, ואיגרת אל אסף שומר הפרדס אשר למלך, אשר ייתן לי עצים לקרות את שערי הבירה אשר לבית ולחומת העיר ולבית אשר אבוא אליו. וייתן לי המלך כיד אלוהי הטובה עלי, ואבוא אל פחבות עבר הנהר, ואתנה להם את איגרות המלך, וישלח עמי המלך שרי חיל ופרשים. וישמע סנבלת החורוני וטוביה העבד העמוני, וירע להם רעה גדולה, אשר בא אדם לבקש טובה לבני ישראל. ואבוא אל ירושלים, ואהי שם ימים 3, ואקום לילה, אני ואנשים מעט עמי, ולא הגדתי לאדם מה אלוהי נותן אל ליבי לעשות לירושלים, ובהמה אין עמי כי אם הבהמה אשר אני רוכב בה. ואצאה בשער הגיא לילה, ואל פני עין התנין, ואל שער האשפות, ואהי סובר בחומות ירושלים, אשר הם פרוצים, ושעריה הוקלו באש. ואעבור אל שער העין, ואל ברכת המלך, ואין מקום לבהמה לעבור תחתי. ואהי עולה בנחל לילה, ואהי סובר בחומה, ואשוב ואבוא בשער הגיא ואשוב. והסגנים לא ידעו אנה הלכתי ומה אני עושה, וליהודים ולכהנים ולחורים ולסגנים וליתר עושי המלאכה עד כן לא הגדתי. ואומר עליהם, אתם רואים הרעה אשר אנחנו בה, אשר ירושלים חרבה ושעריה ניצתו באש. לכו ונבנה את חומת ירושלים, ולא נהיה עוד חרפה. ואגיד להם את יד אלוהי אשר היא טובה עלי, ואף דברי המלך אשר אמר לי, ויאמרו נקום ובנינו, ויחזקו ידיהם לטובה. וישמע סנבלת החורוני וטוביה העבד העמוני וגשם הערבי, וילעיגו לנו, ויבזו עלינו ויאמרו, מה הדבר הזה אשר אתם עושים?
העל המלך אתם מורידים? ואשיב אותם דבר, ואומר להם, אלוהי השמיים הוא יצליח לנו, ואנחנו עבדיו נקום ובנינו, ולכם אין חלק וצדקה וזיכרון בירושלים.